היד שלי, הכאבה לי, היה לי פה סנאפינג פינגר, וזה השתחרר לגמרי, לגמרי. לא כואב לי, לא כואב לי. כמה טיפולים היית אצל אורן זריף? טיפול אחד, טיפול ראשון. מה היית אומר בכמה מילים על אורן זריף? מתוק. תראה לי את היד שלך עוד הפעם. הנה, עכשיו אני, לא כואב לי, היה כואב לי, לא יכולתי לסגור, זה היה צריך לקופץ לי וזה כאב לי כאן. מדהים, סיפור מדהים, ואני מבקש ממך גם אישור להשתמש בחומר המצולם למקומות שנצטרך ברשותך, בסדר? כן, אתה תפרסם את השם שלי בעיתון, כן. בסדר. תודה, תודה. בסדר.